טמפרטורה הזיה, השמש עושה לה טוב. אמא שלה ממרוקו, אבא מצפון הים, אפשר להרגיש את הקור. משלה, איך יצא לו טוב. פחד אלוהים ישמור, את אויבה אבוי, שילוב מסוכן. את על האיסטר בוי, ונרקוד עד אור הבוקר, את שילוב מסוכן. יופי לא מפה, אבל לאט מלחיצה, את עושה לי חום, את מפחידה, כל הגוף צמרמורות, את עושה לי ים ברדק, פחד אלוהים ישמור. טמפרטורה הזיה, השמש ירדה לזכות. אמא שלך ממש כמוך, מאבא שלך העיניים צבע כחול.